שלום, קוראים לי גלעד שפמן, והיום אני אארח את יגאל לרנר, מפיק וקולגה במעגלים של גברים נפגשים לשם שינוי. ואני מאוד מאוד שמח שיש לי את ההזדמנות הזאת, משום שאיגי הוא חבר יקר, והאיכויות שהוא מביא הם משהו שלדעתי, וזה מה שרציתי גם לשתף פה במרחב הזה. אז איגי, מה אתה רוצה להגיד לנו על קצת כמה מילים על עצמך ועל העשייה שלך? וואו, קודם כל איזה כיף, תודה על ההזדמנות, ונעשה שיהיה שווה להישאר גם לא רק את ה-5:55 אלא גם את ה-30 הדקות השלמות, כי אני מקווה גם לתת קצת כלים ותובנות להמשך, לחיים, לצופות ולצופים. הכי נוח לי להגדיר את עצמי קרוס פלטפורם סטורי טלר, לספר סיפור במגוון פלטפורמות. אבל באיזה פודקאסט אחר שהתארחתי, שאלו את אותה שאלה 3 פעמים, ואז אמרתי, רגע, אני בעצם מסאולוג, אני יוצא עם אנשים למסעות פיזיים, וגם מסעות מנטליים ואישיים, ואז בפעם השלישית ששאלו אותי אותה שאלה, אז ברחתי אל כך, אמרתי שאני בעצם מוציא אנשים מן האור בעין, אל האור באלף. ומאפשר להם את ההזדמנות הזאת לספר את הסיפור שלהם באופן יוצר דופן. כן, כן, יוצר ולא יוצא, זה בכוונת מכוון. כי בסופו של דבר אני מאמין, ואת זה נראה לי חשבו לפניי, שלכל אחד יש פה תפקיד, שלכל אחד יש פה מטרה סלש ייעוד, שלכל אחד יש מתנה ואור גנוז. אנחנו ביהדות מאמינים בזה מקדמת דנא. והשאיפה היא לדעת את הדבר הזאת, ולהוציא את האור הזה החוצה, בזמן הזה שיש לנו פה על הכדור. לחיים, לחיים, מדהים. נכון נפש מה לחיים. אני שותה. כן, ואחד מהדברים שאני נפגשתי בהקשר המשותף שלנו, זה חברנו יוסי, שעשית איתו פרויקט מאוד מעניין של הרצגה, על להוציא לאור בעצם איכויות שבדרך כלל אנחנו לא רואים ביום יום. אתה רוצה לומר על זה משהו? כן, אתה יודע מה, אז נעשה שנייה זום אין, אני בשבחי הסרנדיפיטי, שזה מושג ככה שאני מאמין בו כמתודת חיים. האקדמיה לעברית קרא לזה עתנות, בבחינת חיפש אתונות מצא מלוכה. אז את יוסי אני מכיר באותו מעגל ששנינו מכירים, וזה מסגרת מיזם שנקרא גברים נפגשים לשם שינוי, שבאמצעותו באמת נפתחו וקרו הרבה דברים טובים. בין היתר הפורמט הזה של הרצגות, אחרי מעל 20 שנה, נקרא לזה בעולמות המסך, הטלוויזיה, הקולנוע והרשתות, ריתק אותי העניין הזה של הבמה, והחלטנו לצאת עם מגוון סיפורים שהם מרגשים ומעוררי השראה, בפורמט שנקרא הרצגה, זה הלכי מילים שלא אני המצאתי, הוא קיים עוד קודם, של הרצאה והצגה. ולמעשה במקרה הזה של יוסי, הוא מספר את הסיפור שלו, שהוא סיפור מרתק. למעשה זה התחיל באותו מפגש ראשון, ב10 בפברואר 2019, אני זוכר פשוט שנדהמתי מהיכולת של גברים לבוא ולשים את הלב שלהם במרכז, ויוסי כבר אז, בפגישה, אני זוכר אפילו, זה נחרט אצלי מה הוא לבש, חולצת צווארון תכולה כזאת, והוא סיפר איך בגיל 8 הוא נאנס פעמיים, לדבריו, פעם בגופו, על ידי מדריך הנוער שלו בתנועה, ופעם בנפשו, כפי שהוא תיאר זאת, כשההורים שלו התעלמו ממה שהוא בא לספר להם, וזה הוציא אותו למסלול חיים מאוד מנוכר, אטום, חשדני, ולמעשה החלטנו להעלות את הסיפור שלו, ביחד עם השחקן אורי נועז, שלמעשה מגלם את יוסי וגברים ודמויות אחרות בתחנות חייו, ועם הדבר הזה יצאנו למסע, מסע בימתי, שהוא למעשה מטלטל פעמיים, כי הוא כל פעם חי ונושם מחדש על הבמה, זה גם חתיכת סיפור לא פשוט שמתרגר, מהמילה טריגר, מפעיל לא רק את האנשים על הבמה, אלא גם אלו בקהל, שגם לא נשארים אדישים, זה לא דומה לשום דבר אחר. ולכן אני כל כך מאמין גם בפורמט הזה, כעוד פלטפורמה לספר סיפור מעבר לדברים האחרים שאני עושה, שאם תרצה, אני אספר להם. זה שוק מדהים. לחיים. ואנחנו יכולים לראות שיש מילה שחוזרת הרבה בתוך הכמה דקות האלה שאנחנו נפגשים, זה המילה מסע. ואנחנו
אני הייתי שמח אם תוכל להרחיב בעצם על הליווי שאתה עושה, בין אם זה לאדם באופן אישי או לקבוצות, בתוך תהליך שבא להוציא את אותן איכויות, כמו שאמרת, אל האור. אוקיי, אז קודם כל, בגלל שאו-טו-טו אנחנו מסיימים את ה-5:55, אז דש לרשל ויעל כפרה עליהם. אז נגיד שגם חמסה חמסה חמסה, תודה על ההזדמנות, וגם אתם, גם פוף מבסוט, פוף, פוף זה הכלבלב, יש בלת"מים, את זה לא תכננו. גם הסיפור עם פוף זה סיפור ומסע בפני עצמו, אולי בהזדמנות. אבל אני חושב שזו הזדמנות באמת, אפרופו בדקות שנשארו, זה לספר איזה סוג של מסעות אפשר להוציא, וזה גם משהו שבחרתי או הבנתי במסע הפנימי. אז הנה יש לנו עוד שנייה, ועכשיו אני מספר לכם על המסע הפנימי שעברתי.